מכבד אותנו בנוכחותו ראש העיר מר יוסי נבא, לכבוד הוא לי להזמינו לשאת דברים ולהדליק נר זיכרון ולקרוא בשמו של אחד מהנספים. מר נבא, ובבקשה. דודו פרץ, חבר הנהלת הפדרציה העולמית של יהדות מרוקו, מוריס סדר, מזכ"ל הפדרציה העולמית, מאיר דותן, יושב ראש הפדרציה של יהדות מרוקו, טבריה והכנרת, אביב יצחק, סגן ראש העיר, דודי קזולאי, המשנה לראש העיר, מכובדיי כולם. אל גינת אגוז ירדתי, לראות באיבי הנחל, לראות הפרחה הגפן נצו הרימונים. כך כתב שלמה המלך בספר שיר השירים אותו אנו נוהגים לקרוא בכל ערב שבת. אותם 44 נשים וטף, שנספו באסון הכבד של ספינת אגוז, עלו על הסיפון כדי לעלות לישראל, להביט ביפייה, לראות הפרחה הגפן, נצו הרימונים, אבל הם לא זכו לכך. סיפורם הוא תמצית הסיפור הציוני של המדינה הזו שהקמנו, מדינת העם היהודי. אליה נשאו עיניהם יהודים מכל העולם. חללי ספינת אגוז לא הצליחו להגשים את חלומם, אך זכרם ודרכם ממשיכים להאיר עבורנו דרך של תקווה ונחישות. 32 שנים לאחר האסון הנורא של ספינת אגוז ולאחר אין ספור מאמצים דיפלומטיים, והועלו לגבורה בישראל עצמותיהם של 22 מהקורבנות שהותרו בים ושנקברו אז במרוקו. סיפור המאמצים והשיחות להעלאת עצמאות הנספים לגבורה בישראל הוא סיפור החושף פעם נוספת את חובתנו כעם וכמדינה לדאוג לכל יהודי בכל מקום בעולם, אם בחייו ואם לאחר מותו. דוגמה לכך ראינו גם היום, כאשר ליווינו למנוחת עולמים את גיבור ישראל, הלוחם אורון שאול, השם ייקום דמו, שנפל בקרב במבצע צוק איתן ונפל בשבי החמאס לפני יותר מ10 שנים. השבתו של אורון לגבורה במולדת היא סיפור הנחישות של העם שלנו, של הצבא המוסרי והטוב בעולם, והוא הערך שרואה היהדות בכבוד שיש לתת לנופלים. אתמול גם חווינו שעות של שמחה עם שחרור 3 החטופות משבי החמאס. כולנו נישא תפילה שממש בקרוב כל החטופות והחטופים ישובו ארצה, מי לחיק משפחתו ומי לגבורה ראויה באדמת ישראל. גם 63 שנים אחרי אסון ספינת אגוז, אנו תושבי טבריה רואים חובה מוסרית והיסטורית להנציח את זכרם של החללים ולספר את סיפורם לדורות הבאים. ההנצחה היא חלק בלתי נפרד מהזהות שלנו. היא מזכירה לנו מאין באנו, מה הקרבנו ומה חובתנו להמשך. יחד נמשיך להנציח את זכרם של אלה שנתנו את חייהם למען חזונם, ולהבטיח שהמורשת העשירה שהביאו עולי מרוקו תמשיך להאיר את דרכנו. לפני סיום, אני מבקש להודות מכל הלב לחברינו היקרים מהפדרציה העולמית של יהדות מרוקו וחברי מרכז חכמי טבריה שפעילותם המבורכת מנציחה את זכרם של חללי אגוז. פעילותכם היא גשר חי בין העבר המפואר להווה ולעתיד המבטיח. יהי זכרם של חללי ספינת אגוז ברוך ונצור בליבנו.